מחר. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Good. Happy birthday to Yossi. Happy birthday to you. יום הולדת שמח. שיהיה לכם בכיף ושתבלו יפה, ואנחנו נראה אתכם בארץ ב-2015. אני אראה אתכם עוד קודם. זהו, ואני מקווה שלא יהיה מלחמה, אנחנו שומעים פה הרבה דברים מפחידים. וזהו, תהנו, ואנחנו מאוד נהנות כאן, אבל אנחנו היינו שמחות אם הייתם איתנו. אולי תבואו לניומנס. נכון, יש פה אוכל מעולה. כן, ומוזיקה שלא שמענו עוד, אבל אם תהיו איתנו אני אלך לשמוע. במזג אוויר מקסים, ואנחנו עכשיו בשייט. זהו, ועושים חיים. אז ממש יום הולדת שמח. עכשיו נשים את הכובעים. נשים את הכובעים. הנה, שתדעו לכם שאנחנו... ככה אנחנו מסתובבות. כן. וזהו, מסרות לכם. מזל טוב. מזל טוב. ביי ביי. Can you check? Yes, of course. You push the red button again? I did. Push. But I pushed it all the time.